הנושא הערב, תקשורת שלום במציאות של סכסוך, האם עיתונות שלום חשובה במציאות פוליטית חברתית בישראל, והשאלה הנוספת שעולה בפנינו זה, האם התקשורת הישראלית בשלה לאמץ אותה בהקשר של סיקור הסכסוך, ולנושא המעניין הזה שלא ברור מאליו שאנחנו מתכנסים בערב הזה לשוחח בנושא הזה, אני מזמינה לדסקס איתי שני אנשים מדהימים, כבוד גדול לשבת לצידם, ז'נאן בסול, עיתונאית עצמאית, לשעבר כתבת הארץ ודה מרקר, בבקשה. וניר חסון, כתב הארץ בירושלים. ברוכים הבאים. אז לשם ההתחלה, זאת השאלה שעומדת בפנינו, זה נושא הערב, וכדי שנגדיר את מרחב הנושא, מהי עיתונות שלום בעיניכם, ומהי עיתונות מלחמה בעיניכם? אותה שאלה בהקשר של ישראל, איך אתם יכולים לפרשן לנו את המושג הזה? ערב טוב. התכתבנו קצת אתמול, ואז כתבת לי על הנושאים, ועניתי שאני לא כל כך מבין מה זו עיתונות שלום. ביום שישי האחרון הארץ פרסם, אור קשתי פרסם, שנסגר המרכז למחקרי שלום באוניברסיטת תל אביב. האוניברסיטה החליטה לסגור אותו ככה בהחלטה של רגע. וכשראיתי את הכותרת בעמוד הראשון ביום שישי אמרתי, נו, בסדר. אז גם מבחינתי זה יכול להיות המרכז לחקר הבאמים או דרקונים או עוד כל מיני דברים שלא קיימים. זאת אומרת, מה החשיבות בלדבר על שלום כשהוא לא קיים? הוא לא קיים בשיח הישראלי, הוא לא קיים במציאות הישראלית. בניגוד לעבר, אין דיון אמיתי על איזשהו עתיד של שלום, אין מסע ומתן מדיני, אין, זאת אומרת, עכשיו, עיתונות, בכל שיעור מלמדים אותנו, בשיעור הראשון של עיתונות, מלמדים אותנו שעיתונות עוסקת במה שמעניין וחשוב. וצריך להודות שנושא השלום בישראל היום הוא לא מעניין ולא כך חשוב, כי הוא לא, פשוט לא קורה, הוא לא קיים. מה שכן חשוב ומעניין לדעתי, זה נושאים אחרים, זה כיבוש, זה שוויון, זה זכויות אדם. זה הנושאים שמציקים ומחרבים את חייהם של מיליוני אנשים שחיים פה לידינו ואיתנו, ובזה עיתונות צריכה להתעסק. אז לשאלה הראשונה של מהי עיתונות שלום, התשובה שלי שאני לא באמת מבין ואני גם לא רואה איזשהו צורך. אני רואה עיתונות שלום לא רק כמשהו ש מותאם או מסונכרן להלך הרוח לגבי הסדרה או שלום או הסכם שלום, או כל המונחים האלה שאנחנו שומעים יותר, אנחנו כבר לא שומעים שלום, אנחנו שומעים יותר הסדרה וכל העניינים האלה. אני מכוח הניסיון שלי בעיתונות הישראלית הממוסדת, הוא שיש הימנעות מלדבר על האנשים שהם נחשבים בעין הישראלית כאל אויב, כאל בני אדם לכל דבר. אנחנו שומעים בתקשורת הישראלית על הערבים, שהם יכולים להיות הפלסטינים, אזרחי הגדה או עזה, או הפלסטינים אזרחי ישראל, שתמיד גם מכנים אותם בשם ערבים ישראלים או ערבי ישראל, מבלי להיכנס לדקויות ולאופן שבו האנשים האלה חיים את החיים שלהם, אלא הם מגדירים אותם מראש באופן שכל הממסד הזה שמחפש הסדרה או אי הסדרה, מבקש מראש את האזרחים הישראלים לחשוב עליהם. וזאת בעיניי אחת הכשלים של העיתונות הישראלית של ימינו, שהיא בעצם מאוד פעמים, הרבה פעמים גם מדבררת את הממסד, במקום להרער עליו, במקום להגיד אנחנו רוצים לראות את הדברים אחרת וגם להציג את הדברים אחרת גם לאזרח, אלא בעצם היא פשוט הולכת לפי אותו הלך רוח, וזה מה שהיא עושה. איך עיתונות, בוא נדבר במסגרת הדיון שלנו, תקשורת שלום, אמורה לשקף את הדברים, בהתחשב בזכויות הפרט,
וסוגיות ביטחוניות. מה המקום של עיתונאי במסגרת הזאת? והתחלת לענות על השאלה הזאת. אז אני אחזור על מה שאמרתי קודם, עיתונאי צריך לדווח על מה שחשוב ומעניין. בעיניי אין דבר יותר מעניין מהכיבוש, כי זה המכונה האגרסיבית ביותר שמדינת ישראל מפעילה, היא משפיעה באופן ישיר על חייהם של מיליונים, היא משבשת את העתיד של הילדים שלי, והיא באמת, זאת אומרת, אין משהו יותר מעניין שקורה פה. ויש כל יום סיפורים שנובעים מהמכונה הענקית הזו, אז זה עונה על ההגדרה של חשוב ומעניין. ויש פה עניין נוסף שעיתונאי, אני חושב, צריך לנצל את הכוח שלו כדי לעשות טוב, וכדי, אמר אורוול, אני חושב, שעיתונאות היא כל דבר שמישהו, אני לא זוכר את זה, לא מדויק, שמישהו מתנגד אליה, וכל דבר אחר זה פרסומת. זאת אומרת, אם אתה פרסמת ידיעה ואף אחד לא מתעצבן ממנה ואף אחד לא שופך את הכוס קפה שלו בבוקר וכועס וזועם, אז לא עשית עבודה טובה. זאת אומרת, אם כולם מרוצים, משהו לא בסדר. אם כתבת ידיעה ומוקדי הכוח מרוצים ממך, אז אתה לחלוטין מעלת בעבודה שלך. בגלל זה השאלה, תמיד יש את הוויכוחים האלה, האם ישראל היום הוא עיתון או לא עיתון. אז בעיניי ישראל היום הוא לא עיתון, פשוט בגלל העובדה הזו, לא בגלל שהוא לא מודפס על נייר, פשוט בגלל העובדה שהוא משרת את מוקדי הכוח, ועיתון בהגדרה, עיתונות היא לא, הרבה פעמים יגידו, עיתונות היא מראה, היא צריכה לשקף את המציאות, עיתונות היא לא מראה, עיתונות היא מבקר המדינה של המציאות, היא צריכה לתקוף את המציאות, לתקוף את מוקדי הכוח. זאת אומרת, ואם ראש הממשלה פותח את העיתון כל בוקר והוא יודע שהוא יהיה מרוצה, בהגדרה אתה לא עיתון, בהגדרה לא עשית את העבודה שלך. אני בעצמי נכנסתי לעיתונות כי רציתי, אולי זה היה נאיב מדי, אבל רציתי באמת לתת קול לאנשים שהם בשוליים, שאף אחד לא משמיע את הקול שלהם. לא רק שהתעצבנו על דברים שאני כותבת, אלא באמת גם שיראו אנשים שאף אחד לא רואה ואף אחד לא כותב עליהם. בין אם זה פלסטינים בעיסאוויה, בין אם זה לשכת התעסוקה בוואדי ג'וז שכתבתי עליה סדרת כתבות, בין אם זה עובדות מתאילנד שעוברות הטרדות מיניות על ימין ועל שמאל, אבל משרד ההגירה לא כל כך, זה לא כל כך משנה לו ולא כל כך מעניין אותו. אז אני חושבת שבאמת העבודה של עיתונאי היא באמת גם לערער על הדברים ולבקר אותה, וגם באמת להביא את הקול של אותם אנשים שכולם פשוט דורסים ואף אחד לא שם לב אליהם, כדי באמת להעלות את השיח ואולי איכשהו להשפיע. נמצאים כאן באולם אנשים שמתחילים לכתוב, או כותבים זמן מה, או עושים כתבות כאלה בטלוויזיה ואחרות. אני רוצה לשאול אתכם, מה מניע אתכם? מה מחזיק אתכם בתחום הזה? ומה האופק שאתם רואים? מה שבאמת מאוד הניע אותי כשהייתי עיתונאית פרסי, כלומר כתבתי, זה היה באמת להשמיע קול ולדבר על דברים שלא מדברים עליהם. ועכשיו בעבודתי כתחקרנית בסדרות דוקו, שגם בזה אני רואה סוג של עיתונות, עשיתי תחקיר לסדרת שור מולדת שהיא על הסכסוך, שעכשיו עלתה למסך. כשנכנסתי לשם פשוט מאוד רציתי שהישראלי הממוצע, שהוא החבר שלי מפלורנטין, ואנשים שאני רואה ביומיום שלי, ידעו עליי את מה שאני יודעת על היהודים, כי היהודים הישראלים כמעט ולא יודעים כלום על הנרטיב הפלסטיני, ועל גם הפרספקטיבה הפלסטינית, ואיך באמת פלסטיני דור ראשון, שלישי, שישי לנכבה בחושב. ואחרי זה לקחתי חלק בסדרת, סליחה על השאלה, בערבית, שהיא דווקא כן הייתה מופנית לציבור ערבי, ופתאום הבנתי שאני לא צינית כמו שאני חושבת, ושאני באמת מאמינה שהחברה הפלסטינית בתוך ישראל, שאני מגיעה ממנה, יש לה פוטנציאל שינוי, ואני מאוד רוצה שבאמת תשתנה, ותהיה יותר פתוחה, יותר סובלנית, יותר מתקדמת. אז בעיניי, זה נראה לי הדברים שכן מניעים אותי, שאני רוצה פשוט שהמקום יהיה יותר דומה לי בצורה מסוימת, וגם שקצת, לא יודעת, להתקדם לאנשהו, שיש שינוי כלשהו.
אני נורא כועס על ירושלים. זאת אומרת, זה התחושה המרכזית שאני מרגיש, ואני חושב שזה מה שמניע אותי. אני כועס בשמם של תושבי עיסאוויה ובשמם של אנשים אחרים פה בעיר שלא חיים את החיים שמגיעים להם. וכעס זה תכונה מעולה לעיתונאי, אני חושב. אם אתה לא כועס מספיק, זה יהיה קשה לכתוב מהלב. אז זה דבר אחד. אבל אני לא אסיים בכזה בכעס, כן. אני דווקא מעט אופטימי, אני חושב. אני חושב, התבקשתי ביום העצמאות 70 לכתוב על יום העצמאות 100 של המדינה. וכתבתי תסריט מאוד אופטימי, על איך נשיאת מדינת ישראל יוצאת מטקס ההזכרה לחללי צה"ל בהר הרצל, עולה על איזושהי רחפת כזאתי שלוקחת אותה לליפטה, ושם היא מצטרפת לנשיאת פלסטין ולנשיאת הפדרציה, והם הולכים לטקס לזכר הנכבה. תודה רבה, מכל הלב, על השיח המעניין.